דניאל מאור, חבר מועצת עיר, צעיר מעטל, בקדנציה, מזור, שיהיה לך בהצלחה, עשיית כן ונשר, בבקשה. אני דניאל מאור, בן דוד ודורי, שיבדלו לחיים ארוכים, מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי במועצה. ערב טוב, ראש העיר הנכבד מר רועי לוי, סגנו ממלא מקומו מר ישי יפגי, חברי מועצת העיר, תושבי נשר, משפחה, חברים מכובדיי כולם. אני עומד לפניכם היום מלא בהתרגשות, מחויבות ותקווה, ונשבע היום לחיים במועצת העיר. בראש ובראשונה אני רוצה להוקיר תודה לראש העיר רועי לוי, שלא הפסיק להאמין בי לאורך השנים. מעל עשור אנחנו צועדים בדרך משותפת, שכל צעד וצעד מחזק את האיתנות והערכים המשותפים שלנו, והנני מודה על הזכות להיות חלק מן הסיפור שאנו כותבים יחד. תודה. תודה לחברי העשייה שהעניקו בית רחב ושפע הזדמנות ולהשפיע. אני מאמין כי אנו בעשייה נמשיך לעבוד עם רצון למען התושבים, איתם ובשבילם מכל הלב. לתושבי העיר היקרים, זה הזמן להודות לכם על הבחירה והזדמנות להציג אתכם במועצה. האמון שהפקדתם בי היא לא מובנת מאליה, אני מחויב לקיים בכל יום, בכל החלטה ובכל פעולה במשך השנים, חמשת השנים הבאות. לסטודנטים ולקהילה האקדמית שעמדה לצידי, אתם החוליה החזקה שתמכה בי הן בזמן לימודים, הן בזמן תקופת הבחירות, תודה עם חיבוק ענק. ואחרונים, אך בהחלט חביבים ואהובים עליי מכל, המשפחה האהובה שבתקופת הקמפיין לא ראתה אותי לרגע בכלל, לאבא שלי דודי שהכיר את עצמי דרכי, לאחיותי הנהדרות דנה ודקלה שאיתן חלקתי כל רגע ועידו למסעי, לכן אין סוף תודה. בחמש שנים האחרונות נתתי את ליבי ואת נשמתי בחלק, כחלק מהנהלת רשת המתנסים בנשר. זו הייתה זכות כבירה. עבודה זו, זו שענתה לקריאה של עשייה, אלא נמתה אותי לעוזר ולסוכן שמי אמיתי בחיי היום יום של תושבינו. התנסות זו חיידה את אהבת הקהילה והאדם וחישלה את הביטחון שאני מבטא היום כמי שעומד לפניכם. מניסיוני במועצת הנוער, דרך שנת השירות, בגרעי נחל, ארגון המדעצים, למדתי שכל קול חשוב, כל דעה יכולה להביא שינוי. והיום, תוך כניסה לתפקיד חדש ומאתגר, אני מבטיח לקדם את קולות הצעירים והנוער שנתן לי כבוד לייצג במועצה הזו, כי החזון שלנו לטובת העיר הוא חזון משותף. בזכות העקביות, הפעילות והמוטיבציה לשפר את עולם הצעירים, אני יודע שנוכל להביא לשינויים חיוביים ומחזקים לעירנו. תודה רבה, ושנזכה בעזרת השם ובמהרה להשבת 134 החטופים ובברכת שלום לחיילינו. בואו נתחיל במסע הזה ביחד. תודה רבה. חברת מועצת העיר, קדנציה השנייה, עשיית כן לנשר, שגית גליק, בבקשה.